מה קורה, דני? מה המצב, אחי? אתה לא נראה לי יותר מדי מלוכלך. לא מרחו עליך את הצבע החזק הזה, רק אבקות. בקטנה. מה התוכנית שלנו להמשך? לא יודע, מה אתה אומר? מיכל וזה פרשו. כולם פרשו, אני אומר להמשיך. כן, בוא נמשיך, מה? נטלי נראה לי גם הולכת לפרוש. מסכנה הביאה חליקה עכשיו. עם שריטה. כואב לי אתך, זה כואב לי כאן. לא נורא, זה עולי. יש לי הרגשה שנטלי הולכת לחדר עכשיו, לדחוק מקלחת. נטלי הולכת לעשן, לנוח קצת ואז להתקלח, והספיק לא מציתי. הלו, what is this? This water? Funny? So what? Yeah. אני ממה גטאו. הילד מסתובב עם איזה בקבוק וויסקי ולא נותן לאף אחד לקחת לו. אתה יודע מה זה מתחיל? ראיתם את האלים משתוללים? זה סרט על איזה שבט אפריקאי שנחת להם בקבוק קולה והם מתחילים אפי אולי פתאום יש להם בקבוק שחית מתחילים לריב עליו וזה, להשתמש בו לכל מיני פרחים. האלים משתוללים. עוד ישן, מאיזה 85. זה פה מנקה את האוטו שלו. לא בטוח שזה העיתוי המתאים ביותר. לא ממש. זה ניקיון מכונית. והנה הילד עם הוויסקי חוזר אלינו בגדול. וויסקי? טשקי. מנסים למרוח פה איזה כמה שוברים על האופנוע. אין דבר שעובר ברחוב ולא מתחיל לי סבר. אפי אולי. אוקיי. גם הכלב במסכן. גם העדשה של המצלמה. בואו ננסה לנקות את זה.